שלום חברים וברוכים השבים לעוד פרק מרגש בפודקאסט סיפורו של יזם. והיום חבר'ה אנחנו הולכים לעשות ככה איזשהו פרק שהוא יותר על מוטיבציה. מי מרגיש שהוא צריך את הדחיפה הזאת? רוצה לשתף אתכם חברים שלכולנו הרי יש לפעילות, נכון? ואני אחד כזה שאוהב כל הזמן לשאוב, אני וגם השותפים שלי המדהימים שדבר עליהם בהמשך כי מגיע להם, אנחנו כל היום אוהבים לשאוב ידע מאנשים חכמים מאיתנו, מנוסים מאיתנו, מצליחים מאיתנו ועשירים מאיתנו. והפרק שלהם אני רוצה לדבר על איש יקר עם נאום מאוד מפורסם מ-1987, שנקרא ארט וויליאמס. בחור, הוא כבר בן 63, כן? הבן אדם שווה $1.5 מיליארד, מיליארדר בהגדרה. והוא התחיל מכלום, אדם שהתחיל מכלום ושום דבר. היה מאמן בייסבול, אם אני לא טועה, משהו כזה. והוא בחור מהמדינות הדרומיות של אמריקה, יש לו מבטא כזה דרומי, הוא אומר מדבר כזה, if you want, יש לו קול מצחיק שכזה, אבל הוא בחור מדהים, הוא בן אדם מדהים, הוא איש עסקים מדהים, ויש כל כך הרבה מה ללמוד ממנו, ואני רוצה לדבר איתכם חבר'ה על הנאום הזה, והסיבה שאני מדבר על הנאום הזה, כי הוא נאום נורא מפורסם, בעולם העסקים, מוטיבציה, תקראו את זה איך שאתם רוצים, זה נקרא do it speech, אוקיי? do it לעשות את זה, speech נאום, do it speech, ממליץ לכולם אחרי הפרק הזה, ללכת ליוטיוב, או ספוטיפיי, או לא יודע איפה יהיה את זה, בטח ביוטיוב, בטוח יש ביוטיוב, שם אני ראיתי את זה, ופשוט לראות את הנאום הזה. זה נאום לא ארוך, של איזה 20 ומשהו דקות, ואני הולך להתמקד חבר'ה איתכם ב5 דקות האחרונות של הנאום הזה, על עיקרון שהוא קרא לו do it, אבל אנחנו ממש כבר נגיע לזה. לפני שאני אדבר איתכם על העיקרון המדהים הזה של ה-do it anyway, ואני גם אספר לכם איך הוא סיפר את זה בנאום, שזה פשוט מעורר השראה. אז ככה כמה מילים על הבן אדם הזה באמת, שעוד פעם, רואה בתחום הביטוח, אני פחות מכיר שנייה את הפעילות העסקית עד הסוף, אבל הסיפור, זה מה שמעניין. ויש הרבה סיפורים אגב כמו שלו, אני שנייה נספר את הדוגמה שלו, אבל חבר'ה, הסיפור כמו שארט וויליאמס יש כל כך הרבה, ולא רק בארצות הברית, גם בישראל, הם בכל מקום, פשוט צריך לדעת לחפש את הסיפורים האלה, כי כל מי שחב שומע אותי, והוא מתחיל מכלום ושום דבר, ואין לו הורים עשירים, והוא לא נולד עם כפית זהב בפה, והוא מספר לעצמו סיפורים של, אני לא יכול כי התחלתי משום דבר, יודעים מה? אולי אפילו החיים תחזרו אליכם, ואולי אתם מתחילים ממינוס, או אולי יש לכם חובות, או אולי נכשלתם בעבר. העיקרון הזה של ארט, שכבר הגע בה של ה-do it anyway, הוא פשוט עיקרון ששובר את כל התירוצים. שובר כל נקודת התחלה, לא משנה כמה קשה לנו, כמה רע לנו, מה עשו לנו בעבר, זה פשוט לא רלוונטי, אוקיי? אז אחד הדברים שהוא מספר שם בנאום, לפני אותה נקודה המרכזית של ה-do it, זה איך כולם זלזלו בו. ואיך הוא מספר, הוא יודע על עצמו שהוא לא היה האדם הכי חכם בכיתה, בשכבה, ממש לא. לא איזה גאון עם איי-קיו מטורף, זה לא הקטע שלו, ואמרו לו, ארט, אתה לא תצליח, ארט, אין לך סיכוי. והוא פשוט הלך ועושה את זה בכל זאת, כנגד כל הסיכויים. והוא אומר עוד נקודה בנאום הזה. הוא אומר שלדעתו, תקשיבו טוב, הוא אומר שאנשים חכמים מדי, אנשים חכמים, לא יצליחו. לא יצליחו בעסקים ואין להם סיכוי. למה? כי חבר'ה, כל אלה שהם חכמים מדי, זה בדרך כלל אנשים שמנסים לדלג על הקטע של העשייה. הם חושבים שבגלל שהם כל כך חכמים, הם יכולים לא לעשות ולא לעבוד קשה ולא להיכשל ולא לעשות שוב ושוב ושוב ושוב, ולהשתמש במה שהם יודעים ובחוכמה שלהם כדי לקצר את הדרך להצלחה, אבל חבר'ה, אין דבר כזה. והוא מספר שם בנאום הזה, שהוא פשוט, הסיבה שהוא חושב שאנשים חכמים לא הצליחו או לא מצליחים, כי הם כל הזמן מחפשים את הקיצור דרך, במקום מה? במקום פשוט פאקינג ללכת ולעשות. לעשות את הפעולות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולהתנגש בקיר, אין לזה תחליף. אז נכון, זה לא שידע וחוכמה אין להם מקום. ברור שיש להם מקום, חבר'ה, גם דיברתי על זה באחד הפרקים הקודמים, ונדבר על זה עוד הרבה, כי ידע, חבר'ה, זה כלי מדהים, ידע זה הכלי לקצר לנו דרך, אין ספק, אבל ידע, חברים, זה לא תחליף לעשייה. וכמה אנשים חכמים גם, בואו נספר לכם, השבוע נפגשתי עם לקוח שלי, בדיוק על זה, איש חכם, מוכשר, מעולם הפיננסים, אף פעם לא היה לו עסק. והוא חקר יזמות, והוא לומד, והוא עושה, אבל הוא בדיוק על הקטגוריה הזאת של חכם מדי. הוא תקוע בלחקור וללמוד, הוא מדבר איתי במילים גבוהות, על עסקים וספקים ויזמות, ואני אומר לו, נעזוב שמות כמובן, כן? נשמור על פרטיותו, אבל אני אומר לו, אחי, די, שחרר, די לתכנן, די לדבר על זה, די לחשוב על זה, די לחפור בזה, מספיק.
די לדבר על ה-17 עסקים שאתה עומד לפתוח, מספיק, פשוט תעשה את הצעד הראשון. לא עשית כלום, בחייאת, בן אדם, אתה לא עושה כלום, רק מדבר על זה. רק חושב איך ומה תעשה, והוא מנסה לפתור בראש בעיות, מה יקרה עוד שנתיים, בעיות שלא קרו בכלל. אז די לנסות לפתור בעיות בראש שעוד לא קרו. בואו פשוט נעשה. ואז נתקל בבעיה, שהיא תהיה, לא משנה מה הבעיה, ואז נפתור אותה, אבל די לנסות לפתור בעיות שעוד לא קרו. אוקיי? סתם, בדוגמה פשוט קלאסית שקרתה לי השבוע, ואני נתקל בזה כל הזמן. אז חברים, הבטחתי לכם. הלב של הנאום של ארט וויליאמס, זה 5 דקות האחרונות, מי שרוצה לראות רק אותם, למרות שאני אגב ממליץ לראות את כל הנאום, כי הוא נאום מדהים. אמנם באנגלית, אבל מי שיכול ממליץ, פשוט נאום מדהים. אז חבר'ה, אחרי כל הנאום המעורר השראה הזה של ארט, הוא מגיע בסוף, והוא אומר, חלק אחרון, חבר'ה, אני אדבר איתכם על העיקרון. העיקרון שמפריד בין הלוזרים לאלה שמנצחים. אתם יודעים, ארט מעלה שאלה, הוא אומר, מה ההבדל בין הבן אדם שעושה, הוא אומר את זה בדולרים, כן? אני אגיד את זה בדולרים, אבל אפשר לתרגם את זה לשקלים. מה ההבדל בין זה שעושה $50,000 בשנה, שזה לא רע, זה לא נורא, זאת בארצות הברית $50,000 בשנה, נורא זה לא, לבין זה שעושה $500,000. מה ההבדל בין ההוא שהוא ככה, והחיים שלו בסדר, ויש לו אישה, משפחה וילדים, והוא מרוויח, ויש לו אוטו ובית, והוא בסדר, לבין הבן אדם שעשה את זה עד הסוף, הוא הצליח בענק. מה ההבדל? הוא שואל את הקהל, ואז הוא עונה. ההבדל, חבר'ה, זה הבן אדם שעושה קצת יותר, קצת מעבר. הרי הוא אומר, שני האנשים האלה, גם בן אדם של $50,000 בשנה, לעומת הזה של $500,000 בשנה, גם הבן אדם של $50,000 בשנה, זה בן אדם שהוא עובד קשה, והוא אדם מסור, והוא אדם אתי, ויש לו ערכים, והוא עובד, יש לו משפחה, ויש לו ראש, והוא למד, והוא משקיע. אז מה ההבדל? ההבדל, חבר'ה, זה שבן אדם של $500,000, בן אדם שעשה את זה בענק לצורך העניין, זה בן אדם שעשה את האקסטרה מייל, עשה את הצעד הנוסף, עשה עוד פעולה, הסתכן עוד קצת, עבד טיפה יותר קשה, הלך עם זה עד הסוף, ניסה עוד פעם, נכשל, ניסה עוד פעם, וזה ההבדל, חבר'ה, זה הפער הקטן הזה. אז אם אנחנו רוצים להצליח בענק, פעם 10, אנחנו צריכים לעשות יותר מהממוצע, לדחוף קצת יותר, אוקיי? ואז הוא מגיע לנקודה הזאת, המפורסמת של ה-do it. והוא מתחיל לספר סיפור, זה נורא מצחיק אגב לראות את זה, שוב יש לו את המבטא הדרומי הטקסני הזה, לא יודע מאיפה הוא, לא יודע, מאיזושהי מדינה דרומית בארצות הברית, מבטא כזה, אתם יודעים, דרומי חזק כבד, אפילו קצת קשה להבין, ואז נורא מצחיק איך שהוא מציג את זה, והקהל צוחק, אבל הוא נורא רציני, כזאת נקודה נורא רצינית. ואז הוא אומר, מישהו בא אליו, ואומר לו, אני אעשה את זה בעברית, חבר'ה, אני בשבילכם אעשה את זה בעברית, בסדר? אבל אם אתם רוצים, לכו תראו את זה באנגלית, זה פשוט חובה. אז ככה, מישהו בא אליו ואומר לו, ארט, אני רוצה להצליח, מה לעשות? וארט עונה, פשוט תעשה את זה. ואז מישהו אחר בא ואומר לו, אבל ארט, לא סיימתי תואר, לא למדתי, מה אני אעשה? ארט אומר לו, פשוט תעשה את זה. הוא ממשיך. אבל ארט, אני נכשלתי ואני בהלוואות וברחובות, אם רק הייתי סוגר אותם הייתי מצליח. וארט אומר לו, יופי, פשוט תעשה את זה. ועוד. ואז מישהו אומר לו, אבל ארט, אני כבר רציתי הרבה, הגעתי לשלב שאני סמנכ"ל, הסגן של המנכ"ל, מה עכשיו אני צריך לעשות? אז הוא אומר לו, מצוין, תמשיך לעשות את זה. חבר'ה, והוא ממשיך בעצם עוד ועוד ועוד, ושוב, הוא עושה את זה בצורה מצחיקה, והקהל צוחק, אבל הוא חוזר לזה, אני אומר לכם, דעתי זה 20, 30, 40, 50 פעם, על המסר הזה, של פשוט תעשה את זה, פשוט תעשה את זה, פשוט תעשה את זה, פשוט תמשיך לעשות את זה. וזה אולי נשמע לכם מובן מאליו, ואני אומר לכם, כמה זה לא מובן מאליו. כמה אנשים טובים בלדבר, וכמה מעט אנשים טובים בלעשות. אני אומר לכם, חברים, זה לא קיים. זה לא קיים. ואגב, אם תקשיבו לבאמת גדולים, למיליארדרים, כן? לאילון מסקים, לגרנד קרדונים, לג'ף בזוסים, לכל הטופ של הטופ של הטופ בעולם, אתם תראו שאלה אנשים שפשוט עשו כמו מטורפים עד היום. יש לגרנט המשפט הזה שאני מאוד אוהב, הוא אומר, Don't work 9 to 5, work 95. זה נשמע טוב באנגלית. בעברית, אל תעבוד מ-9 עד 5, תעבוד 95. מה הכוונה? במקום לעבוד 9 עד 5, כמו, איך אמרנו, בן אדם הרגיל, שזה אגב, בשבוע, בוא נעשה חישוב, זה יוצא באזור 40 שעות עבודה, לא, תעבוד 95 שעות עבודה. וגם, אילון מאסק אומר, חבר'ה, אם רק תעבדו 80 או 100 שעות ביום, אתם פשוט תעבדו בשנה פי 2, או יותר מפי 2 בן אדם רגיל.
לאיזה תוצאות נגיע? תחשבו על זה. רק זה, לא לשנות כלום. לאיזה תוצאות נגיע אם נעבוד פי 2 או פי 3 מבן אדם רגיל? האם הגיוני שנקבל פי 2 תוצאות? ברור שכן. האם הגיוני שאנחנו נלמד יותר מהר מה עובד לנו ומה לא עובד לנו? ברור שכן. שלא נדבר על זה האם הגיוני שהתוצאות שנקבל ייצרו לנו יותר מומנטום חיובי של עשייה והצלחה? ברור שכן. האם אנחנו נפתח פער על המתחרים כי אף אחד לא מספיק משוגע לעשות את זה? ברור שכן. אז חבר'ה, זה אולי מסר לא מספיק, אולי זה מסר לא פופולרי, בעולם האיזונים, ובעולם לעשות כמה שפחות, ובעולם הקיצורי הדרך, ובעולם של ה-AI. אבל חבר'ה, גם AI, גאוני כמה שיהיה, או לא משנה איזה קיצור דרך יש לכם, לא יבטל את העובדה הזאת, שכדי להצליח אנחנו צריכים ללכת עד הסוף. אוקיי, ולנסות עוד פעם אחת. העקרון הזה של לעשות את זה ולעשות את זה. אוקיי, ארט קרא לזה do it, ואני אומר לכם, חברים, כל הטופ של האנשים, אני תלמיד של גרנט קרדון, ועד מיילט, יש לו ספר חדש, הוא מדבר על זה, קרא לזה one more time או משהו כזה. כולם מדברים על העיקרון הזה של לנסות עוד פעם אחת. עוד פעם אחת, כי אולי העוד פעם אחת הזאת, זאת תהיה הפריצה שלנו. אז מה אם נכשלנו 1000 פעם? אז מה? ואני אסיים חברים באיך אני רואה את זה, בסדר? את הנקודה הזאת. שיווק, חבר'ה, אתם יודעים שהפודקאסט הזה בבסיס שלו הוא על שיווק. אז חברים, שיווק זה משחק של ניסוי וטעייה. זה משחק של טסטים, אוקיי? עכשיו, רוב האנשים לא מבינים שיווק, אז מה קורה? הם מנסים פעם אחת, הם לא מצליחים. ואז השיווק הזה לא עובד, ואכלו לי ושתו לי ודפקו אותי, והם פורשים. אבל חברים, זה לא נכון. זה בסדר שקמפיין בהתחלה לא עובד, זה נורמלי. מה אנחנו צריכים לעשות? על מה דיברנו היום? do it. פשוט לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם. אז אם תזכרו את המשפט הזה, משווק טוב, אוקיי? הוא כמו מדען שחוקר מה השיווק שעובד בעסק של עצמו. אוקיי? משווק טוב הוא מדען שחוקר מה השיווק שעובד בעסק של עצמו. החדשות הטובות, אנחנו צריכים פעם אחת למצוא את התרופה הזאת, פעם אחת למצוא מה עובד. החדשות הרעות, אנחנו כמדענים, אנחנו נצטרך לחקור. דמיינו עכשיו מדען, לא יודע, מישהו חושב שחקר תרופה לקורונה, היה מנסה פעם, פעמיים, והיה אומר, לא עובד, אין תרופה. מה זה? או אדיסון המפורסם עם הסיפור על הנורה, הוא שניסה 1000 פעם, היה מנסה פעם, פעמיים, 3, נורה, לא תעבוד, אני פורש. נראה לכם הגיוני? חבר'ה, מדען יודע שהוא הולך לעשות ולעשות ולעשות ולעשות. וזה גם המיינדסט שצריך להיות לנו בתור משווקים ובעלי עסקים. להמשיך לנסות, do it ו-do it ו-do it ו-do it, עד שנמצא מה עובד לנו. וביום שנמצא מה עובד לנו, החיים שלנו ישתנו, ואנחנו נרוויח בגדול, ואנחנו נוכל לספר לילדים ולנכדים ולכולם, איך לא פרשנו והלכנו עד הסוף. יאללה חברים, אוהב אתכם, לכו עד הסוף, do it, לכו תראו את הנאום של ארט וויליאמס, שנה חיים, מדהים, מפוצץ בהשראה, תראו, עזרתי מראש, אוהב אתכם, יאללה, נתראה בפרק הבא. חברים, הנה נגמר לעוד פרק בפודקאסט סיפורו של יזם. אם אהבתם, דרגו את הפרק, דרגו אותנו. איפה מוצאים אותנו? ספוטיפיי, אפל פודקאסט, יוטיוב, אנחנו בכל מקום. אם בא לכם לראות אותי ככה על בסיס יומיומי, חבר'ה, אז לכו לאינסטגרם, חפשו עידן דנש, ואני שם, אשמח לראות אתכם ולפגוש אתכם. מקווה שנהנתם והשכלתם, והכי חשוב, לכו ליישם. נתראה בפרק הבא.